שלום שלום וערב טוב, ישרון, מה שלומך? אוקיי, נדבר היום לא מעט על ההינתקות, כי היום ה-15 באוגוסט, כוחות הפינוי כבר בשערי היישובים בגוש קטיף, אווירה קשה וחשש מהבורות. מח"ט גולני מוביל את קציני החטיבה לחלוקת צווי הפינוי למתיישבים. הפגישות בין המפנים למפונים מרגשות. איך אנחנו הפכנו להיות האויב ברגע? איזה שעד לפני 10 חודשים עוד הייתי קצין על מדים ירוקים. בנצרים מסרבים לקבל את רוע הגזרה ומשדרים עסקים כרגיל. אפילו שוטלים עגבניות בחממות של היישוב. מצוקה קשה בבקעת הירדן. ביישוב מחורה, החובות הכבדים גורמים לנטישת התושבים. בירושלים כמו בירושלים, החרדים ברחובות. על מה הם כועסים הפעם? על הכוונה לבנות אצטדיון חדש בבירה. הפרופסור הנרגן והזוהם הלך לעולמו. ישעיהו ליבוביץ', האיש המבריק שהרגיז את כולם, מת בגיל 91. מי שמשלים הכיבוש, משלים מדעת או שלא מדעת עם הרצח. מבט לאחור, מיד מתחילים. בימים שלפני ההינתקות, המתח באוויר מורגש, כולנו רוצים לדעת איך זה ייגמר, מה יקרה שם. והיום אנחנו כבר ביום שהמכתבים מתחילים להגיע, המפקד המוביל את הכוח, יחד איתו גם קציני החטיבה, מח"ט גולני, מתעקש להגיע בעצמו לחלק את מכתבי הפינוי לתושבי מורג. התמונות קורות לב. יואב לימור ומיכל וזרמן היו שם. אתה היית המח"ט שלי בגולני כשהייתי קצין. אתה לימדת אותי להגן על תושבי המדינה, אתה לימדת אותי להגן על המדינה ועל אזרחיה. המפגש הזה של מח"ט גולני עם אחד מקציניו לשעבר, היום במורג, יחרט אצל כולנו כמרגש והדרמטי ביותר ביום הראשון של ההינתקות. אנחנו לא אויב שלכם! אנחנו נלחמנו אתכם כתף על שכם. אנחנו היינו יחד איתכם. יש פה את המגד שלי. עם אלבזס המגד שלי. עם אחי והייתי ביחד בבסייעת. אנחנו לא אויב שלכם. אתם לא אויב שלנו. יש פה אויב כמה קילומטרים מפה. כל יום הורג אותנו. איך אנחנו הפכנו להיות האויב ברגע? איזה שעד לפני 10 חודשים עוד הייתי קצין על מדים ירוקים. למה רמטכ"ל צועק קדימה להסתער והוא לא נמצא פה? למה הוא צועק אחוריי ונשאר יחד עם ערוץ 2 במשרד? ארז, אנחנו אוהבים אתכם! אנחנו רק מבקשים שתאהבו אותנו בחזרה! אני רוצה להגיד לכולם... המפגש הזה היה שיאה של קבלת פנים חמה במיוחד שהכינו במורג למפקדי גולני שהגיעו להתנחלות כדי למסור את צווי הפינוי. חטיבת גולני אומנם לא תעסוק בפינוי תושבים, אבל המח"ט ארז צוקרמן עמד על כך שדווקא הוא ומפקדיו הבכירים יגיעו לכאן. אנחנו באנו גם בין היתר גם בקיצור לספוג על גופנו את כל הכעס. אין עם זה בעיה, נספוג את זה בצורה מכובדת. לא, נתחיל פה לעשות ולפלס בין קהל. סבלנות, נעמוד, נדבר איתם. באמת שזה אירוע קשה לך, אני לא... אוקיי, אין לי ספק שזה אירוע מאוד מאוד קשה. אבל גם עבור המפקדים שנמצאים פה זה אירוע קשה. אני באמת באמת, אנחנו באנו לעזור. אם תרצו, ניכנס ונושיט יד. רגע, רגע. ואמרתי, בעזרת השם הבן נגדל ויהיה לוחם בגולני. אני מאמין ובוטח. אחרי כל הרעש, דווקא כשהיה נדמה שגם כאן נכשל צהל במלאכת מסירת הצווים, הוזמנו קציני גולני להיכנס ליישוב. שעות ארוכות שוחחו צוקרמן ומפקדי הגדודים עם התושבים, כשמסביב רוקדים ושרים כל העת עשרות צעירים שניסו לשכנע את אנשי גולני לסגת מהמשימה. אבל היו אלה שיחות עקרות ברובן, שיחות של הרבה תסכול, שיחות שהיו חשובות אמנם לשני הצדדים, שיודעים היטב כי אין בהן כדי לשנות את השורה התחתונה, בתוך כמה ימים גם מורג תפונה.
במורג התושבים חלוקים, חצי מהמשפחות כאן מתכוונות הערב לערוך מסיבת פרידה, 16 משפחות מתכוונות לעזוב הערב או מחר. שאר המשפחות, בערך 20, מתכוונות להתבצר כאן, יחד עם עוד כ-400 בני נוער שנמצאים כאן כרגע מאחוריי. לא, היישוב לא חצוי, אתמול על הדשא אצלנו בחצר, ישבו כל היישוב ביחד, אחד מכבד את השני. 18 מחולות של 9 משפחות פונו היום מהיישוב מורג בדרום רצועת עזה. אופרה יצחקי על כדורי הרגעה מסתכלת מהצד על חיים שלמים שמאמיסים בעבורה. היום יומיים לפני הפינוי הצפוי היא עדיין לא יודעת לאן היא הולכת עם בעלה וששת ילדיה, בהם אריאל הבכור ושרון בן הזקונים. לא הייתי מעיזה לקרוא לשם שלהם. אני קראתי כי אהבתי אותו. אבל אחרי מה שהוא עשה לי, וזה שבר כלי בונה, הוא שבר לי את הלב. במורה קרוב ל-400 בני נוער מסתננים וסטודנטים איתה כתום, באוהלים, בבית הכנסת ובעליות גג של בתי התושבים. יחד עם עוד כ-20 משפחות שמסרבות להתפנות, הם מחכים כאן לכוחות הפינוי. כן, זה מעניין הגישות השונות, כן, לאירוע הזה. יש כאלה שמתנגדים התנגדות נחרצת, יש כאלה שמקבלים את אירוע הגזירה, ויש כאלה שממשיכים בחיים כרגיל, זאת אומרת, מתעלמים, פשוט מתעלמים. זה גם היה אחת התפיסות שם, למשל בנצרים, שם מתעקשים לשמור על שגרה. ממשיכים לבנות, לנקות, אפילו לשתול. בסופר המקומי יש כל מה שצריך לעוד הרבה מאוד זמן. ממשיכים להאמין. הנה הכתבה של דן סממה. יום וקצת לפינוי, בקדחתנות, ממשיכים החברים לבנות את ביתו של עובדיה, אחד מ-17 בניה של משפחת משולם. תפסנות, יציקה ובנייה, בעוד ימים אחדים יצקו אם יוכלו את התקרה. בנצרים כל הזמן ממשיכים לבנות. בנצרים אנחנו עושים לא את מה שמישהו אחר חושב שצריך להיות, אלא את הדברים שבהם אנחנו מאמינים. ועל המגדל מצאנו את יוסי כהן, הסבא, מאתמול, שהגיע לנצרים למרות הסגר, אבל היום הוא תקוע בפנים. סך הכל הבאתי לנכדים ולילדים אוכל לאחר צום תשעה באב. מה קרה? באתי ואני רוצה לצאת, עכשיו לא נותנים לצאת. אמרו, אפשר לצאת. כרגע אני תקוע פה. והכל בגלל לחוך וחילבר. הכל בגלל הלחוך והפיתות והמרק והדברים הטובים. עוד יממה לפינוי, מתפללים הרבה בנצרים. בבית הכנסת הגדול של היישוב היו היום 8 מניינים. כך, רק הבוקר. הם חקלאים, אנשי נצרים עם הרגליים באדמה, והם גם דתיים עם אמונה חזקה בלב. וזמן ממש קצר לפני הפינוי, עוד היה מטפלת בפינת החי של היישוב, מנקה, מאכילה ומאוד דואגת ליונה שנפצעה. ובטלפון היא מרגיעה קרובים בחוץ לארץ. הם דואגים, היא לא יודעת למה. חיים, אתם, יש הכל? הכל יש בחנות, ואם צריך יגיע עוד חלב, לחם, מה שצריך יגיע פה. איך זה מגיע? איך הכל מגיע? הרי הכל סגור, אין כביש, אין דרך, אין שום דבר. איך מגיע האוכל לכאן? אנחנו יגיעו על המנחת וג'יפ צבאי יצא להביא את זה, או שאני יצא להביא את זה. יש לי שום מיוחד להיכנס ולצאת בימים הקרובים. אז לא חסר שום דבר? לא חסר שום דבר, ואנחנו נערכים פה להישאר עוד הרבה הרבה זמן פה בנצרים. הפינוי קרוב והסופר של יפרח מלא בכל טוב. יום אחרי שבת ותשעה באב, ואולי ימים של מצור קדימה, והכל קונים ודואגים למלאי. וביישוב ברצינות מושקעת עבודה של ניקיון, איסוף אשפה, ניקיון כללי. מישהו שואל בציניות האם דחלן דרש להשאיר יישוב נקי. ורגעים אחרי שקיבל את צווי הפינוי, מזכיר היישוב מפקח אישית על שתילה של עוד כמה דונמים של עגבניות שרי. עשרות צעירים וצעירות מתנדבים שהגיעו בשבועות האחרונים מן השומרון, הם השוטלים בעומס חום כבד את שתילי העגבניות. בדיוק עוד חודשיים יהיה פה יער גדול עם עצים נפלאים וגדולים. ובעזרת השם הכל יוצא לאנגליה ונפרנס בכבוד מכל הדבר הזה. והסבא, שהביא לחוך וחילבל הנכדים, רוצה כבר לשוב הביתה לרחובות, אבל היום בצהריים אין יוצא ואין בא. נצרים במצור. כן,
טוב, כמו שאמרת, אורי מקודם, כל יישוב קיבל את זה בצורה אחרת, ובאלי סיני המצב היה שונה. כאן הם כבר השלימו עם הפינוי, וחיילי צהל עוזרים לתושבי המקום באריזה. הם לא מתכוונים להתבצר, אבל הכאב גדול לא פחות. מנחם אדר מדווח. איש כמעט לא ישן אתמול באלי סיני, אולי בגלל המתח וההתרגשות, ואולי מפני שאריאל זילבר וחצוצרתו הוליכו חבורה של בני ישיבות ממעלה אפרים ברחובות היישוב, שהם עושים שמח. ליד כל בית ביישוב הם עוצרים ויוצרים מעגלי ריקוד. אלי סיני הוא יישוב חילוני, אבל חיזוק של תלמידי ישיבה מתקבל בברכה. בבוקר כולם ממשיכים להרוז, כמעט כל הבתים באלי סיני התרוקנו. כמחצית מהתושבים שולחים את הריהוט והציוד, אך נשארים בבתים על מזרונים וממתינים שצהל יבוא להוציא אותם. בבוקר הגיעו סוף סוף כוחות צהל, עדיין לא במלוא כוחם. 50 צוערים וצוערות מקורס קצינים הגיעו לעזור באריזה. הם מקבלים תדריך אחרון מהמפקדת. המשימה הזאת דורשת מכם פשוט התנהגות אנושית רגילה, כאילו שאתם עוזרים עכשיו בבית להורים, לפנות ולהרוז. באותה שעה בדיוק מוציאים את ספרי התורה מבית הכנסת והקהל רוקד. רוקד ובוכה בו זמנית. כן, צריך לזכור שזה גם היה מבצע טלוויזיוני רחב וכיף הסיפור הזה. כמעט כל הכתבים של הערוץ, את בוודאי זוכרת את זה, יצאו לשטח. שטח גדול. אני הייתי בחופשת לידה, אבל אתה היית אז מפקד המון מקומות. כן, המון מקומות. והפריסה מאוד מאוד רחבה, היה מאוד מאוד מורכב במבצע הזה שידורית. אגב, מי שעמדה מולנו אז, דוברת צהל, תת אלוף, מיר רגב. שגם אותה נראה. כן, ממשיך עוד נראה אותה. טוב, רצועת עזה בימים האלה היא של הרשות הפלסטינית. ושם חוגגים כל ארגון בשטח, עושה שרירים, מנסה ככה להפגין את כוחו. אוהד חמו מדווח משם, הנה. יומה הראשון של ההינתקות. כוחות הביטחון הלאומי הפלסטיני ממשיכים להתפרס סמוך להתנחלויות. אלה האנשים שיצטרכו לבלום בגופם את ההמון הפלסטיני שינסה להתקרב. מבחן ראשון ראינו היום בח'אן יונס, המשטרה הפלסטינית מצליחה לבלום ולהרחיק כ-200 תושבים חוגגים מן הגדרות של גוש קטיף. הרשות הלאומית הפלסטינית והאזרחים מביאים היום שמחה רבה על התחלת פינוי רצועת עזה בכל האזורים בהם התפרסו שוטרים. בדבר אחד הם הצליחו פחות, הרשות מנסים לעקור את תופעת המצעדים הצבאיים, אבל גם המשטרה לא הצליחה להרתיע עשרות חמושים מן החזית העממית סמוך לגוש קטיף, שצעדו עם רקטות על כתפיהם. אמש היו אלה אנשי הג'יהאד האיסלאמי ברצועה, כל ארגון מנסה להפגין עובדות בשטח לקראת הנסיגה. ובימים האחרונים כל צמרת הרשות נמצאת בעזה ועוקבת מקרוב אחר המתרחש בצד הישראלי. לדבריהם, עד כה מה שהבטיחה ישראל לא מספק. אנחנו נוריד תחריר חרקת אל-אפרד ואל-בדאי' מן קטע גזה אל אל-עלם אל-חריג'י ומה סיינטבק על מעבר רפח סיינטבק בתאקיד על אל-מינא ועל אל-מטאר. ובצד חגיגות השמחה בעזה, חגיגות גם מחוץ לה. במחנה הפליטים עין אל-חילווה שבלבנון חוגגים היום את נסיגת ישראל בדבקות, מצעדים, בחלוקת בקלאות. לילה שמחה תרמה העובדה כי בקרב החמושים יש המאמינים שבקרוב יוכלו לחזור לרצועה. והם אכן חזרו. לגמרי. טוב, אנחנו נצא להפסקה קצרה, מיד אחריה ניפרד משתי דמויות יוצאות דופן, מעוררות עניין וגם מחלוקת. עוד איזה מחלוקת. התחזית בחסות המזוודה הכפולה של קולומביה עם תיק משלף ענקי פי שניים מקום, פי שניים שופים בקולומביה מעבררי סטאר, כוכבית 22-30 שומים סטאר בחסות
המזוודה הכפולה של קולומביה, עם תיק נשלף ענקי, פי שניים מקום, פי שניים שופים, קולומביה. מעבררי סטאר, כוכבית 2230. שונים סטאר. זה תלוי בלחיצה אחת על המקש. אני פוחק מדופוליבלי. זה הרגע נועם. לא יהיה עוד אחד. אני נגד גזע. תודה, דוקטור ליבלי. תודה. הפסיכולוגית, הערב בעשר. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. עכשיו המרדף, לא פעם, פעמיים בשבוע. פעמיים בשבוע. המרדף, מחר, אחרי חדשות הערב. התוכנית בחסות. דנונה, דנונה, דנונה פרו! טיפל זירו! דנונה פרו, מואשר בחלבון. זה הזמן לחופשה בגולן. הרשות לפיתוח הגליל. לוליד אוגוסט, שבועיים של אירועי תרבות חינם לכל המשפחה ושלל פסטיבלים ברחבי הארץ. והשנה, מחווה לשירי הילדות הישראלים. תיכנסו לאתר משרד התרבות והספורט, חפשו ברשת לוליד אוגוסט. ירון, מלך חיי הלילה של רמת גן. מי חשב שיום יבוא ובמקום לחרוש את המועדונים בלילה, תחרוש את השדות של המושב בבוקר. אבל הנה, אתה כאן. והבחירות לרשויות המקומיות מתקרבות. כדי שתוכל להצביע ולהשפיע במקום מגוריך, אתה צריך לוודא שהפרטים שלך מעודכנים בפנקס הבוחרים. איך? פשוט, בשיחת חינם או במסרון. אפשר לעדכן את הפרטים ברשות האוכלוסין וההגירה עד 20 בספטמבר. מידע נוסף באתר בוחרים. בוחרים לבחור. טוב, חזרנו, מבט לאחור, גוש קטיף, נחזור אליו בעיקר מחר, זה יהיה יום מרכזי שנתעסק בזה הרבה מאוד. מחר הכל מתחיל? כן, מחר כמעט כל התוכנית תיוחד לעניין הזה. עכשיו אנחנו עם סיפור של מתיישבים, אבל קצת אחר. אבל גם מצוקה. כן, מצוקה מאוד גדולה. גם כאן מתיישבים נוטשים יישוב. ראש הממשלה הוא מנחם בגין, ואריאל שרון הוא שר החקלאות. היישוב מחורה בבקעה בחובות כבדים, ואין מי שיעזור. גם כאן יש ייאוש ועתיד המושב, שקם עם תקוות מאוד גדולות, כבר לא כל כך ברור. יגאל גורן מדווח. לאחר שלוש שנים עומדת להסתיים בקרוב בנייתם של הבתים החדשים במושב מחורה. חלק מן המשפחות מתגורר זמן רב בקרוונים, ולכאורה אמורה בניית הבתים החדשים להיות ציון דרך בדרכו של המושב הצעיר. אולם דווקא בימים אלה שוררת במקורה אווירת נחיים. מצבו הכלכלי של המושב הגיע לשפל המדרגה, ואפילו מיכאל ברקן מראשוני המושב החליט כי המצב הקשה אינו מאפשר עוד להמשיך ולחיות במקום, ומשום כך החל בהכנות לעזיבת המושב. הגינה של משפחת ברקן היא המטופחת ביותר במחורה. כאשר הגיעה לכאן המשפחה ממרכז הארץ, היו לה כוונות רציניות לבנות את ביתה לצמיתות במושב החדש. אולם למרות העובדה שמיכאל אבי המשפחה הוא מן החרוצים במחורה, לא הצליחה המשפחה להחזיק מעמד במצב הכלכלי שנוצר. לא היה לנו כסף לקנות בגדים ולא לקנות נעליים לילדים ולא לבקר מדי פעם את המשפחה הרחוקה. ולא לראות הצגה ובקושי לקנות ספר או משחק לילד. זה מה שהיה. ולכן אתם עוזבים? כן. מה את חושבת על כל הסיטואציה הזאת שאחרי שלוש שנים את נאלצת לעזוב את מחורה? אני מוחזבת מאוד מהתנועה, מהשבט, מהסוכנות, מכל אלה שהביאו אותנו לפה. ולא סיפרו לנו את האמת בהתחלה. לאחר שלוש שנים מגיעים חובות המושב מחורה לכ-10 מיליון לירות. החוב הממוצע למשפחה נע בין 200 ל-400 אלף לירות. כרטיסי החשבון הפכו לאימת המושבניקים. מאז שהוקם המושב השקיע המחלקה להתיישבות עשרות מיליוני לירות בפיתוח אמצעי הייצור במקום, החל משטחי ירקות, מטע צעיר וחלה בחממות. אולם למרות ההשקעות העצומות, לא נמצאה עדיין הנוסחה שתבטיח לאנשי מחורה קיום בכבוד עד שהמטעים וחממות יכניסו הכנסות של ממש. מספר חממות קרסו מחמת הרוחות הסערות הנושבות במקום, וחובות החקלאים גדלו ללא הרף. למעשה נכנסו אנשי מחורה למעגל קסמים שאין ממנו כרגע מוצא, שכן הריבית שעליהם לשלם תגיע בשנה הבאה ל-5 מיליון לירות, ואילו הסיכוי להרוויח מן החקלאות באמצעי הייצור הקיימים כרגע, את דמי מחייתם ואת החזר הריבית, בלתי אפשרי לחלוטין.
משום כך ממשיכים המושבניקים לאבד את החממות, אשר בכל אחת מהן הושקעו כ-700 אלף לירות, אולם מצב הרוח קודר ביותר. המצב הוא חמור, אני רוצה לעזוב, אני לא יודע. זה קשה לי לעזוב, אני יודע שאני צריך לשלם את הריבית הזו ואת החוב שאני חייב, ואני בין פטיש לסדן, אני פשוט היום לא יודע מה לעשות עם עצמי. רוצה לצאת לעבוד בחוץ, אז אני אעבוד בחוץ, אני לא אוכל לתפקד בחממה ובחקלאות. למעשה בשביל זה באתי לפה, כדי להיות חקלאי. המצב הכלכלי הקשה הביא לכך שמספר ראשי משפחות הפסיקו לאבד את שטחי החקלאות ויצאו לעבודות חוץ. זהו מצב מסוכן ביותר לעתיד המושב. וריבוי הבעלים היוצאים לעבודה בחוץ, כמו בעלה של עירית אופק, המגיע הביתה רק בסוף השבוע, הופך לגורם נוסף המעודד עזיבת משפחות. ואתם מתכוונים לעזוב? מתכוונים לעזוב עוד כחודש. ולאחר התקופה הזאת שאת נמצאת פה, זה לא יהיה משבר לעזוב מקום כזה? אני לא חושבת, כי אני לא רואה שום אפשרות להתפתח פה הלאה. אנשים פה, הרבה אנשים כאן לפעמים לא יודעים בכלל לקראת מה הם הולכים. אומרים להם תיקחו את זה, תיקחו את זה, הדברים לא נבדקים, ואחר כך ישנם כישלונות. מצב הרוח במושב הקטן מכורה קודר ביותר. כולנו רוצים להישאר במכורה. משום כך הגענו לכאן, אומרים כאן הכל. אבל אם יימשך המצב הקיים, לא יהיה מי שיגור בבתים החדשים. המושב עדיין קיים, הרוב עסקים בו בחקלאות, והוא עדיין מושב קטן, יש שם כ-150 תושבים. טוב, הנושא הבא, לכאורה לא קשור, אבל מאוד קשור. נביא הזעם הלך לעולמו. האיש שהזהיר מפני הכיבוש, חזה את האינטיפאדה, טען שיש להפריד בין דת למדינה, פרופסור ישעיהו ליבוביץ', דמות יוצאת דופן, נפטר בגיל 91. מיכאל קרפין על האיש המבריק והכועס בחבילה אחת. הנה. זה משהו מאוד חשוב להבין את העניין באמת, במה מדובר הערב. המיסיונר הצעיר העז למסור לידיו של לייבוביץ' חיבור שעניינו ישו, משיחם. ישוע לא הביא להביא, לא בא להביא את המצרות. חבל שאתה עושה את זה. עד אתמול היו ירושלמים רגילים לראותו צועד ברגל בשכונת רחביה, ישיש כפוף, שר וזעף, שקוע במחשבות, בדרכו לתחנת האוטובוסים בדרך לאוניברסיטה. זה הסמל, זה לא נקיטת עמדה מוסרית. מרואיין מעולה ושחקן מעולה היה ליבוביץ'. נהנה להרגיז ואהב להתרגז, צריך לומר. האם עשה הצגה כאשר הניף לפני המצלמה ברוגז את תמונתו של החייל היהודי המפחיד את הילד הפלסטיני? היום המשקין הזה, כן. לא עשה שום דבר. אלא האינסטיטוציה שלחה אותו שם. את האינטיפאדה חזה ליבוביץ' שנים רבות לפני שפרצה, ולאחר מלחמת ששת הימים נמנה בין המעטים שהזהירו מפני האסון שתמון בכיבוש. אנחנו נפתח בדקת דומיה, כולם מתבקשים לעמוד. בשנות ה-80, בהפגנות הגדולות באוניברסיטה העברית, התייצב תמיד לצד המיעוט הערבי. משלים הכיבוש, משלים מדעת ושלום מדעת עם הרצח. ביטויים חריפים כמו יודו נאצים שהשמיע ליבוביץ' ברמה לא העז איש מלבדו להעלות על דל שפתיו. אבל החברה הישראלית מעולם לא התחשבנה איתו. לא, הייתה המקום שיש לי להגיד כבר אמרתי. וכבר נתפרסם. אוהדיו כינו הוא נביא זעם, אבל נבואותיו היו בערבון מוגבל. לפני פחות משנתיים אמר כך בריאיון למעריב, רבין החמיץ את שעת הכושר, הוא היה צריך להזמין את ערפאת. היום הוא כבר לא יכול לעשות זאת משום שמעמדו כבר לא כל כך איתן. אבל יצחק רבין הפתיע אותו ולייבוביץ' סירב לברכו. פרופסור לייבוביץ', אתה מברך את ממשלת רבין על הצעד הזה? אני אינני מברך את ממשלת רבין, אבל ממשלת רבין עשתה צעד אחד דרך כיוון הנכון. לא היה לליבוביץ' בר פלוגתה חריף כמו דוד בן גוריון. ליבוביץ' הסוציאליסט קינה את בן גוריון שקרן. כל ימיו הטיף ליבוביץ' להפריד את הדת מן המדינה. אבל בן גוריון קרת ברית עם הממסד הדתי, סנו נפשו של ישעיהו ליבוביץ'.
הפרנו הבטחות של... וכאשר ברח והלך לו בחודשים האחרונים, הסוס הפלסטיני שב אחורנית, ולא חסך ביטויים חריפים ממשה דיין ומגולדה מאיר. כל הזמנים שמדינאי ערבי, 3 שנים לפני מלחמת יום הכיפורים, הציע לנו שלום, אמר האדם שהיה אז הדמות הרפרזנטטיבית ביותר של העם במדינה הזאת, שהוא גם מציע שלום, אני מעדיף שארם א-שייח בלי שלום על שלום בלי שארם א-שייח. בדיוק. זאת אומרת שמדינת ישראל איננה רוצה בשלום, לא רוצה בכיבוש. גולדה רצתה להשיב, גולדה אמרה שאין עם פלסטיני. אתם יודעים לראות את הגוף הקטן הזה ואת העוצמות האדירות שיוצאות ממנו. טוב, אנחנו בירושלים, כמו תמיד המפגינים, נטורי קרתא יוצאים לרחובות, הסדין האדום הפעם הוא אצטדיון הכדורגל המתוכנן בירושלים. דן סממה מדווח. אנשי נטורי קרתא יצאו פעמיים היום להפגין נגד הקמת האצטדיון, נגד ראש העירייה ונגד הנסיעה בכביש רמות. בצהריים הם פוזרו מיד, ואחר הצהריים הם יטעו את השוטרים. בעוד שקבוצה אחת התכנסה באחד הרחובות, ולשם גם נשלח כוח גדול של שוטרים, התארגנה קבוצת המפגינים ברחוב אחר. כמה מהם לבשו סק והם נשאו כרזות. הם הגיעו לכיכר השבת בלי לחסום את התנועה. לאחר תפילה קצרה פנו לכיוון שכונת מאה שערים. ניידת ראשונה עם כוח של שוטרים הגיעה למקום. השוטרים עוד לא ידעו כיצד עליהם לפעול. האם לתת למפגינים להתפזר מעצמם, כמו שנהגו לעשות בחודשים האחרונים, או לפזר את המפגינים. בהלכות נתקבלה הוראה שהפתיעה את שוטרי ירושלים. לראשונה, זה זמן רב, ההוראה הייתה לפזר מיד את המפגינים, ואם יש צורך, מותר אף להשתמש בכוח ולערוך מעצרים. השוטרים, אנשי משמר הגבול ופרשי המשטרה פיזרו את המפגינים מיד, בעדינות, אך בתקיפות. היו כמה מקרים של התנגדות למעצר, נשמעו קריאות נאצים אל עבר השוטרים, והמפגינים יידו כמה אבנים. שעה נמשכה ההפגנה, 10 מפגינים נעצרו, והשקט חזר לשכונת מאה שערים. שקט עד להפגנה הבאה שזומנה למחר אחרי הצהריים. תקשיבי שרון, אני גר שם קרוב מאוד למקום שצולמה הכתבה הזאת. אם אנחנו משדרים את הכתבה הזאת היום בערב, בלי להראות את התמונות, עובר בלי בעיה. תוסיף צבע, אותו דבר. צבע רק תוסיף, כן. אני אומר, בלי להראות את התמונות, רק נשמוע את הקול של דני, דן סממה, כמו היום. נכון. טוב, הוא עורר שערה עם מלכת האמבטיה, המחזאי, השמאלן, שלא חשש לשחוט פרות קדושות, חנוך לוין, הוא גם מגדולי המחזאים שהיו כאן, חפץ, השכבה, ועוד ועוד הם פרי איתו. המחזאי והבמאי, חנוך לוין, הלך לעולמו, בגיל 55, מחלה קשה, ורד דוד עם הכתבה. בשנת 98 זכה חנוך לוין בפרס התיאטרון הישראלי, אולם דרכו לצמרת המחזאות הישראלית לא הייתה קלה. מחזהו הראשון, את ואני והמלחמה הבאה, הוא עלה בשנת 68 והתקבל בכיתונות של ביקורת. גם מחזהו הבא, מלכת האמבטיה, שמתח ביקורת חריפה על המלחמה, עורר מהומות והוצג רק 18 פעמים. האם תמשיך להריץ את הצגת מלכת האמבטיה? עד כמה שזה תלוי בי, תרוץ. כמה זה תלוי בך? לא יודע. אם התיאטרון יוריד אותם על קרשיו, לא תרוץ. ידאג שהיא תרוץ. תמצא מקום אחר? אחפש. מתי יתרד לפי התכנון? לא יודע, יש עוד כמה הצגות שנמכרו כרטיסים. אם לא תקבל אישור להציג אותה באולמות, איפה תעשה זאת? נמצא אולם מתחת לאדמה. בשנת 72 הוא עלה לראשונה מחזה חפץ, זכה לתשבחות והפך את חנוך לוין למחזאי ובמאי מבוקש. 50 מחזות כתב חנוך לוין במהלך חייו. מחזהו האחרון שהוא עלה על הבמה היה השכבה. לא ריחמתי עלייך אפילו פעם אחת. 52 שנה היינו יחד, שנים ארוכות ארוכות. והנה איך זה קורה שבמשך כל הזמן הזה לא שמתי לב אלייך. ממיטת חוליו כתב את הבכיינים. אולם נפטר בטרם הספיק לעלותו על הבמה. או חתול. במותו הניח 4 בנים. חנוך לוין. טוב, מחר ההינתקות יוצאת לדרך, אנחנו נהיה פה עם משדר מיוחד. הנה למשל תמונות מהשטח, דוברת צהל מירי רגב, שהזכרנו אותה בהתחלה, אלוף משנה עימאד פארס ומפקד המבצע דן הראל. הנה.
במח"ט גבעתי עימד פארס עובר שיעור באזרחות בכפר דרום. שם רק משולחים מחצים יהודים ודרוזים. הוא לא מוכן לצאת עם שולחים מחצים דרוזים. הוא יגיד לזה נעימד. תקשיבי, שלא יצא. שלא יצא. אנחנו נוציא אותו פה. צפן. אתה תגיד לו שבא לפנות אותו קצין ישראלי שגם שפך פה דם בגוש קטיף. לא, אז אני לא מעניין אותי. אם הוא לא רוצה לצאת משם, אני אוציא אותו משם ואני אשלח לו חוליה שתוציא אותו. אם לא תהיה ברירה, נוריד אותם גם דרך אתה יכול להוריד אותם מהמקולות, זה בטוח וזה טוב. זה הכי טוב. לא, השארתי להם שתי אפשרויות, ואתם לזה הם השוטרים יקבלו. בסדר, אנחנו עושים את זה. מתי אתה מתחיל? אנחנו יכולים להתחיל תוך שתי דקות, אבל אני ממסה עם הרב. אתה ממסה עם הרב. בסדר, נכון לנסות. כן, אז הנה ראית את סוגיית הלאום רטרואקטיבית, אחורה, במבט לאחור. עימד פארס הוא כמובן קצין דרוזי. טוב, שרון, אנחנו מסיימים מחר משדר מיוחד. הנתקות יוצאת לדרך. תודה רבה לכם ולהתראות. שטוב.